גם בתורה וגם בחיים בכלל. כולנו יודעים, רבותיי, הר סיני. פרשת שבוע הזאת, וידבר השם למשה במדבר סיני. מה זה סיני? הר סיני זה הר שזכה שתינתן עליו תורה. ולמה? חז"ל אומרים שבשעה שביקש הקדוש ברוך הוא ניתן תורה לישראל, אז צריך הר. אז כל ההרים באו והציגו את מועמדותם. הר חרמון, הר סיון, הר תבור, כולם באו לבקש. אני מגיע לי, אני גבוה, אני רחב, אני חסון, אני חזק, אני מתאים. אבל היה אחד שאפילו לא בא להגיש מועמדות. דרך אגב, גם הזוהר הקדוש מספר את זה על מה? על האותיות. שכל האותיות באו להציג את מועמדותם לקבל תורה, שהתורה תתחיל באות שלהם. התורה תתחיל באות שלהם, ועד שהקדוש ברוך הוא בחר באות ב' שבה מתחיל ברכה, והאות א' ישבה בשקט. לא דיברה. אמרה, מה אני אבוא? אני אחייך, מאיפה אני? קטנה. אמר לה הקדוש ברוך הוא, כיוון שאת שתקת, בך אני מתחיל את עשרת הדיברות. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. הענווה היא גדולה ועצומה. אדם שאין לו ענווה לא ראוי לקבל תורה בכלל. לא יכול לקבל תורה. הגמרא אומרת, איזל מים מדלייו. כך כתוב בנבואה של בלעם הרשע, עם מה חייסמו זה. זה עם העין המפקוזה. אז הוא, מה כתוב אצלו? איזל מים מדלייו. אומרים חז"ל מסכת סנהדרין, מה זה איזל מים מדלייו? היזהרו בבני עניים, שלחו מיתם. מה זה מיתם? משם. מאיפה זה משם? מארץ ישראל. שלחו מיתם, שלחו לבבל. היזהרו בבני עניים שמהם תצא תורה. למה בני עניים מהם תצא תורה? הם ענבים, הם שפלים. התורה נמשלה למים. התורה עוזבת מקום גבוה, מים עוזבים מקום גבוה, יורדים במקום נמוך. לא ראיתם אף פעם מים שעולים. ראיתם מים עולים? אין דבר כזה. מים יורדים. יש חוק כלים שלובים גם. אם אתה רוצה לשאוב מים, תן לו במקום נמוך, הוא לוקח הכל. לדעת, תורה ורמי הקומה גדועים. באו מינן מי שגאוותן, תורה לא אוהבת גאווה. הקדוש ברוך הוא שונא גאוותנים. שם כתוב, גבה העיניים, רחב לבב אותו לא אוכל, אל תקרא אותו, אלא איתו. אין אני והוא יכולים לדור בעולם אחד. הקדוש ברוך הוא אומר, אני והוא לא נמצאים בעולם אחד. אתם יודעים מה זה שהקדוש ברוך הוא אומר, אני והוא לא נמצאים בעולם אחד? לא נמצאים בעולם אחד. אני והוא, אין מצב ביחד. לא נמצאים ביחד. הר סיני לא הגיש מועמדות אפילו. אמר הקדוש ברוך הוא להר סיני, כיוון שאתה השפלת עצמך, עליך אני נותן תורה. וזה עם ישראל. וזה הר סיני. וזה מה שנאמר בפסוק. למה תרצדו נרים גבנונים? מה זה גבנונים? גיבן. הגמרא אומרת מכאן שמישהו גאוותן נקרא בעל מום. שנאמר למה תרצדו נרים גבנונים. פה נאמר גבנונים. ושם נאמר במומים או גיבן או דק או תבלול בעינו. מה זה גיבן? בן אדם שיש לו גיבנת. הוא בעל מום. הוא פסול לעבודה. מישהו גאוותן הוא בעל מום. למה תרצדו נרים גבנונים. כל אחד אמר עליי תניח את ראשו. שזה צריכים לדעת. הר סיני לא דיבר. אז זאת אומרת רבותיי שאנחנו מבינים שהענווה זה דבר גדול ועצום. האם באמת כך? חיים יקרים? ענווה? שפלות? שחל הארץ? בטננו? צריכים לשכב על הרצפה שידרכו לנו על הראש? באמת להיעלם מהמפה? לא ולא. חיים יקרים צריכים להיות גאוותנים. הנה הרב הזה השתגע היום. כנראה הוא שתה משהו לפני שהוא הגיע. תהיה ענב, תהיה גאוותן, תחליט מה להיות. רבותיי, חייבים גאווה. רגע, לא הבנתי. להיות גאוותן או ענב? חייבים גאווה. ויגבה ליבו בדרכי השם. רבותיי, אני רוצה היום להסביר מה זה נקרא גאווה שאדם מחויב בה. אדם חייב שתהיה לו את הגאווה היהודית שלו. לדעת, אני גאה במה שאני, בזה שאני יהודי, אני גאה בתורה, אני גאה במצוות, אני לא מתבייש, חלילה, אין צורך לומר. אני לא מתבייש בזה שאני דתי, חרדי, ירא שמיים, לא מתבייש בזה בשום פנים ואופן, אלא אדרבה, גאה אני בדרכי. לא מרגיש חס ושלום רגשי נחיתות. אנחנו לא נחיתיים. החיים יקרים, אם אדם לא יקבל את הקטע הזה של ההבנה הזאת, של ויגבה ליבו בדרכי השם, צריך לדעת, אני לא עושה חשבון לאף אחד בעולם.
ואני מרגיש בזה שאני זכיתי להיות עבד מלך, מלך. אני עבד של המלך, אני המלך. מישהו עבד של מלך הוא מלך. להתבייש? צריך להתגאות. אז צריך להיות גאוותן או ענב? תלוי. רבותיי, הענבה צריכה להיות בתוך הבטן שלך עמוק, חזק מאוד, אדם לא צריך להתגאות. אבל כשזה מגיע למעשה בעבודת השם, לא יבוש מפני המלעיגים עליו בעבודת השם. בהלכה הראשונה בשולחן ערוך, ולא יבוש מפני המלעיגים עליו בעבודת השם. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אני צריך לברך? אני מברך. מה יגידו? מה לא יגידו? איך יסתכלו עליי? איך יסתכלו עליי בעבודה? איך יסתכלו עליי במשפחה? אני אגיד לך איך יסתכלו עליך? בפעם הראשונה ירימו גבות, בפעם השנייה יורידו את הגבות למקום, בפעם השלישית כבר יתפעלו ממך. זה מה שיקרה. כל אחד צריך להבין את המציאות הזאת, אחים יקרים, אנשים בודקים אותך, בהתחלה הם צוחקים עליך כי הם לא מאמינים שאתה כזה. מה, אתה תהיה צדיק? לאט לאט הם רואים שאתה רציני, ובסוף, וואלה, כל הכבוד. איך זה נהיה פתאום כל הכבוד? בהתחלה הייתי מזולזל. אתם מכירים את זה? בהתחלה זה פתאום כל הכבוד. איך נהיה כל הכבוד עם משהו של שיא הזלזול? כי בתוך ליבם כולם יודעים את היופי ואת ההוד וההדר שיש בתורה. רק הוא חושב שאתה שחקן. אבל ברגע שהוא גילה שאתה אמיתי, תדע לך, הוא יצדיע לך. תדע לך שהוא יסתכל עליך בהערצה גלויה. בהתחלה זה יהיה הערצה מוכבט, נסתרת, בסופו של דבר זה תהיה הערצה גלויה. בכל דבר שבחיים שלנו, אדם צריך לדעת גם את המקום שלו. לא לתת לאנשים לדרוך עליך. לדעת שאתה גם כן פה נמצא. גם אני שווה משהו. הלו, הכבוד המינימלי שיש לי יהודי זה לדעת לרחוס בקרנות המזבח ולדעת אני עבדה דקות שבריחו. אני עבדו של מלך. אין לי שום סיבה שבעולם להתבייש במה שאני. אני עבד רבה, צריך להיות בגאווה. אני מתפלל. אז אם אני צריך להתפלל, אני מתפלל. אמרתי לכם כבר את זה עשרות פעמים, רבותיי, הערבי לא עושה חשבון לאף אחד, הוא צריך להתפלל, לא מתפלל. אז אתה לא תתפלל. אנחנו צריכים לעשות חשבון למישהו. מה, גנבתי, אני גונב, אני עושה איזה איסור? תסתכלו מה שהולך בעולם שלנו. אני לא אתגאה במה שאני. אני צריך להיות נחיתי. אתם יודעים מי היום מתגאה? מצעד הגאווה. תחשיבו על זה ביחד איתי. קודם כל זה שאתה לא מתבייש זה כבר חידוש. זה שאנשים תומכים באנשים כמוך זה כבר חידוש. גאווה מאיפה הגיעה? רבותיי, פעם היה אמרו לי שני מוקדים של מצעד גאווה, אמרו להיות 50 מוקדים למצעד הגאווה. אתם מבינים מה זה כולל כל הבררה הזה שמסביב לכל הטררם הזה של האיכס הזה? גאווה על מה? אבל הם עושים גאווה. ואני עושה קל וחומר בן בנו של בן בנו של קל וחומר. אם כזה אדם עקום, מעוות, שכל אחד בראש שלו מבין איש, לא הולך עם איש. אישה לא מסתובבת עם אישה. שתי נשים לא מקימות בית, איש טוב, איש תא, לא יודע איך קוראים לזה. לא יודע. שתי גברים, הוא בעלו והוא נעלו, לא יודע. מגיע, אני יודע מה, איך קוראים לו זה, עושה להם חופות. חופות עושה להם. לא, הוא בא לי. אז היה אישה אחת פעם, התחתנה עם דולפין. בטלוויזיה הראו אותה, התחתנה עם דולפין. הרי אתה מקודש לי, או שלא יודע איך הוא אמר לה, אולי, לא יודע. איך הדולפין עשה את זה? אולי הביא לה טבעת, אולי הביא לה אבן, לא יודע. הייתה אישה אחת בטלוויזיה פעם מראש התחתנה עם עצמה. לא מצא שידוך. הרי אני מקודשת לי. שתקי. מה כבר לא ראשון תחב הייתי? הולכת מכות עם עצמה. אנשים נורמליים, תגידו את האמת. והם קוראים לעצמם לזה גאווה. אותה אנשים לא יאומן כי סופר. אותה אם זה מסוגל להתגאות, יש לי היום אני במה להתגאות. לא גאווה ברמה הזאת של להתגאות, שזה השם שונא. להתגאות פירושו של דבר, לעמוד על שלי ולא להתבייש במה שאני. להיות שמח במה שאני. לדעת להקרין את זה לסביבה בלי שום בושה, אלא אדרבה בגאווה וגאות. אני יהודי. אני יהודי.
כן, אני יהודי. אני לא לובש תומי המפגר. מודיע לכולם. לא. לא, לא לובש את נאוטיקה גם. לא. אני די משעמם. אני יהודי, יש לי זקן. רואי? פש, איזה אורך. ילד אחד בא אליי פעם במשרד אמא שלו, התחיל לצחוק עליי. הוא לא יודע. יש לו פה שערות, יש לו קוקו מקדימה. אמרתי לו, כן, יש קוקו מקדימה. ואבא שלך יש קוקו מאחורה. יש לי קוקו מקדימה. אבל ככה אבותיך היו נראים. אני נשארתי במציאות, ואבא שלך ברח לאחורי המציאות. אני נשארתי אותו דבר. ככה היו נראים אבותיך ואבות אבותיך, עם זקן. זה הדרת פנים זקן. אני מתבייש בזקן. אני כל הזמן הולך בבגדים הכי משעממים בעולם. שחור לבן, יום ראשון, יום שני, וגם ביום שבת. פינגווין מצוי. שחור לבן. משעמם למדי. אבל מה לעשות? זה המציאות, וזה קו אחד ברור. וכל אחד שרואה אותי, תסתכלו. אמרתי לכם פעם. אם אני אכנס לאיזה מקום, אישה, תעמוד בצורה פרוצה, כל מי שיעבור לידה, גבר, יתשאר אותו דבר. ראיתי את זה מיליון פעם. איך שאני נכנס? פתאום היא מסתדרת. מה קרה? מה, הוא לא גבר? רק אני. שרב. אז מה הבנת? לא מתאים. את מבינה שאני בן אדם נורמלי, וזה שעבר פה כרגע לא נורמלי, נכון? את מבינה שליד גבר לא מסתובבים ככה. מי נקרא גבר? אני, כי אשרי הגבר על יצרוק עובר, לזה קוראים גבר. אתה גבר, גבר בארמית זה תרנגול. אתה אולי תרנגול. אתה מתבייש במה שאתה יהודי, אתה מנסה להידמות לגוי, אתה לובש את הבגדים שלו, אתה עושה את התסרוקות שלו, אתה הולך עם הנעליים שלו, אתה שומע את המוזיקה שלו, אתה אוכל את האוכל שלו. אוקיי, הבנו. אישה לא פריירית, היא מזהה טוב מאוד. טוב מאוד היא מזהה. וזה כל אחד מאיתנו, רבותיי, צריך לדעת שאתה מגדיר את עצמך, אנשים מתייחסים אליך בכבוד. שאתה עומד על שלך, אנשים מתייחסים אליך בכבוד. שאתה מזלזל במה שאתה עושה, שאתה בעצמך לא מאמין במה שאתה עושה, גם אנשים לא מאמינים בך. דעו לכם, את מי לא מעריכים שחוזר בתשובה? מי שרואים אותו מזגזג. מי שרואים אותו עקבי, כל המשפחה יעריכו אותו. הם יגיעו להזכרות, הם יגידו, הרב. הוא שואל את עצמו, רב? אולי אני שרב רב. איזה רב? אני לא יודע כלום. אבל בשבילם אתה הרב. תקרא, תדבר, תגיד דברי תורה. הם יודעים. זה אפשר לקבל ממנו. הוא רציני, הוא אמיתי. אבל מי שרואים אותו מזגזג, זה בלבל את המוח. תתגאה במה שאתה עושה. תפסיק לנסות למצוא חן בעיני השם. ונמצא חן ושכל טוב בעיני אלוהים ואדם. קודם כל אלוקים. עכשיו אתכם בני אדם. אחרי שתמצא חן ושכל טוב בעיני אלוקים, אז ואדם, אוקיי. מי שמתאים לו הדרך שלי, הכל בסדר. מי שלא, נמשיך הלאה. אני לא עושה חשבון לבני אדם. אני לא עושה חשבון לאף אחד. אני הולך עם האמת שלי עד הסוף, כי זו האמת. אנחנו הולכים לקראת מתן תורה. יש יהודים שאפילו לא מבינים. רבותיי, זה להתבייש. זה להתבייש. זו גאווה. אני גאה שאני מכיר את החגים שלי. בושה וכלימה שיש ילד שיודע מה זה קריסמס. ילד יהודי יודע מה זה קריסמס. הוא יודע מה זה, מי זה סנטה קלאוס. והוא גם חכה לו בלילה שבוע יביא לו סוכריה. אתם מבינים? אבל תשאל אותו מה זה חג שבועות, סיפרתי לכם את זה עשרות פעמים, הגעתי פעם במוצאי שבת אחד, הזמינו אותי לדבר בחוב הגלגל ברמת גן. הגעתי. אבל אני מגיע, איזה 40-50 נערים, לא זוכר כמה היה שם, הרבה. 50-60 חבר'ה, צעירים, גיל 10. אתם יודעים, 15, 17, 18. נהם, חבר'ה, איזה חג מתקרב. אמרו לי שבועות, אמרתי, יפה, מה קיבלנו בחג שבועות? אתם מאמינים לי? ילדים שלומדים בתיכונים, בלא יודע מה, עושים מבחני בגרות, יש להם גם פיצעי בגרות. חבר'ה, מה קיבלנו בחג שבועות? מה, קיבלנו משהו? לא יודע, אני לא קיבלתי כלום. לא קיבלת? מה הביאו לך? לא. מה קיבלנו בחג שבועות? אז אחד אומר לי, אמרתי לו מה? המדינה, המדינה. איזה מדינה בראשך? מדינה בשבועות? מה זה חג שבועות? מה עושים בשבועות? אחד אומר לי, משפריצים מים, אוכלים גבינה.
אף אחד לא ערני למציאות, אף אחד לא מבין על מה אני מדבר. חבר'ה, קיבלנו משהו, משהו גדול, משהו... לא יודע, אף אחד לא ידע. אמרתי להם, קיבלנו תורה. מה, באמת? זה היה... מה, זה שבוע? לא ידענו. אחד לא ידע להגיד לי שזה חג מתן תורה. תשאל ילד מה זה קריסמס, מתי זה חל, מה זה אומר, של מי זה החג, מה שמים, מספר לך על עץ שוח, הוא מספר לך על הכל, איך מקשטים, הכל הוא יודע. החג שלנו, שביום הזה נהיינו לעם, שאינם ישראל לאומה אלא בתורותיה, את זה הוא לא יודע. אתם מבינים כמה אנחנו במצב עצוב ועגום? ויגבה ליבו בדרכי השם, אפילו שיש אחד שקוראים לו ליברמן, איווט, המעוות הזה, שמעוות כל דבר, אנחנו עדיין נשארים בגאווה אמיתית שאנחנו יהודים. הוא בז לכל דבר שבקדושה, האידיוט הזה. הבנתם? לכל דבר שבקדושה. הוא בז לעם הזה. חוצפה של בן אדם. בא מרוסיה ובז לתורת העם, לתורת הארץ, לאמונה. איך יכול להיות דבר כזה? תגידו לי אתם. אדם שרוצה להיות ראש ממשלה, ראש המכשלה, הראש של המכשילים בעולם, הוא אחראי? זה בן אדם עם אחריות? זה בן אדם אינטרסנט ממדרגה ראשונה שהיה מסוגל ללכת להביא את המדינה לעוד בחירות בגלל אינטרס אישי שיש לו מלחמה עם בן אדם, שנאה עם נתניהו, לא אכפת לו מהצבא, אכפת לו מאף אחד, תאמינו לי, זה כולם יודעים את זה, כבר רואים את זה שקוף, גם החילונים אומרים את זה, זה לא מה שמעניין אותו. הוא מביא את המדינה להוצאה של 2.5 מיליארד שקל לעוד בחירות. מעניין אותו? הוא דואג למדינה? זה אדם אחראי שיכול להנהיג? תגידו לי אתם, אני זה שצריך לעמוד במגננה? אני צריך להתבייש במה שאני? אני מאוד גאה שיש לי הנהגה של תורה, שיש לי הנהגה של יראת שמיים, שיש לנו אחריות לאומית. ראיתם אתמול בלילה הרבנים אמרו, אתה יודע מה? כך! יאללה! שרק שסתום את הפה שלו. יאללה, קיבלנו את ה... גזירת הגיוס שלו, כביכול את המתווה הזה שלו. מה הוא אמר? לא. כי זה מצוס מהאצבע. הוא רוצה בחירות, הוא אומר שיהיה לו 18 מנדטים. אני פה ליד ההיכל הזה מתפלל ומברך, שבעזרת, מברך אותו, שבעזרת השם יתברך הוא לא יעבור את אחוז החסימה. וזה יהיה רבותיי אות לכל בני מרי. ואני אומר לכם, בגלל שהוא יצא נגד התורה, אני אומר לכם פה ליד ההיכל הזה, בעזרת השם יתברך שמשמע תפילתי, זכות רבי שמעון בר יוחאי, הבן אדם הזה לא יעבור את אחוז החסימה. הוא ילך הביתה ויאכל אוכל של רוסים וילך לישון. זהו, שישמע שירים ברוסית וילך לישון, שיתן לנו לישון בשקט. בושה וכלימה של בן אדם, בושה. אני אומר לכם, אדם כזה בושה. אני צריך היום לעמוד בשיא הגאווה שבעולם ולהגיד ברוך שלא עשה לי איווט. אני אומר לכם את האמת, ברוך שלא עשה לי ליברמן. אני אדמור מקרישנה, ואומר על עצמו, איווט ליברמן, אני פוסק להלכה שמותר תחבורה ציבורית בשבת, אני פוסק שמותר נישואים אזרחי. מה, אתה אפילו לא ליצן, אתה מבין? אתה בושה לעצמך. מה אתה עושה ליצנות מאדמו"רים, מתורה? תגיד, אתה לא מתבייש? אתה חתיכת בושה לעצמך ולעם כולו. בושה, בושה, אין לי יותר מה להגיד לבן אדם הזה. ומי שחושב שיכול ללכת ולתת יד לבן אדם כזה, אני חושב שבאמת הוא איבד את כל הבלמים שלו. אחרי שאני רואה אותו, אני מאוד מתגאה. אני מאוד מתגאה ואני אומר להשם, איזה מזל שאני לא כזה. יש לנו במה להתגאות, אחים יקרים. לא גאווה, עוד אמרתי לכם, גאווה השם שונא. גאווה בבחינת שאני שמח במה שאני, ואני מאושר בזה, ואני לא מתבייש מאף אחד. עם ישראל, רבותיי, יר סינה, יר שירדה סינה לאומות העולם עליו אל ישראל, הגמרא אומרת מסכת שבת. שונאים אותנו. כן, מי זה אומות העולם? רבותיי, אומות העולם זה לא רק גויים. כי הגמרא אומרת מסכת שבת, במסכת פסחים, סליחה, הגמרא אומרת, גדולה, תקשיבו טוב למילים, גדולה שנאה ששונאים עמי ארצות לתלמידי חכמים, עמי ארצות לתלמידי חכמים, יותר משנאה ששונאים גויים לעם ישראל. אתם שמעתם מה שאני אמרתי לכם? גוי שונא אותך? אומרת הגמרא, זה לא אני. אם אני הייתי אומר את זה, יכולים לצאת עליי, אבל זה לא אני. זו גמרא מפורשת. גדולה שנאה ששונאים עמי ארצות את התלמידי חכמים, יותר משנאה ששונאים אומות העולם את ישראל.
איך זה יכול להיות? אני אגיד לכם איך זה יכול להיות. יום שני הזה קצת התמקדתי על זה בשיעור, בישיבה. יש פרשה קודמת. שם כתוב ככה, ואם בחוקותיי תמאסו, ובאמת משפטיי תגעל נפשכם, לבלתי עשות את כל המצוות והחוקים, רש"י אומר, מה זה אם בחוקותיי תמאסו? אתם לא תלמדו תורה. מתוך זה שהוא לא לומד תורה, משפטיי תגעל נפשכם, רבותיי, הבן אדם הזה שונא את המצוות, שונא את החכמים, וזה רבותיי גלגל שהולך וגודל והולך וגודל, וזה נהיה כמו כדור שלג. מאיפה זה התחיל? לא לומד תורה. אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי, למה אדם לא לומד תורה? אתם יודעים למה? היא לא מספיק חשובה בעיניו, שילמד אותה. אם זה היה חשוב לך, היית לומד. כל תירוץ לא יועיל. שאומר החפץ חיים, תקשיבו טוב למילים שלו. כי המכתב, מכתב אלוהים הוא חרות על הלוחות, כך כתוב. אומר החפץ חיים, מה זה מכתב? זה כמו מכתב. יש אנשים אומרים, אני לא לומד תורה, אני לא מסוגל, לא יכול, אין לי זמן, לא זה, לא פה, לא שם, לא פה. תירוצים מפה ועד עוד אחר חדשה. אתם יודעים, תירוצים לא ננעלו, שערי תירוצים לא ננעלו. אומר החפץ חיים, תגיד לי, אם מחר בבוקר אתה קם לבית הכנסת, או לא יודע לאן אתה הולך, כשחזרת הביתה אתה רואה בתיבת דואר שלך מעטפה חומה עם בול של ארצות הברית וכתוב שם באנגלית, אתה יודע לקרוא, אתה רואה מכתב מביל גייטס, אתה רואה מיסטר ביל גייטס אליך, אבל אתה לא מבין מילה מה כתוב בתוך המכתב. טוב, אני לא יודע לקרוא, בוא נזרוק, נזרוק את זה מכתב בפח. האמינו לי, החיים יקרים, אין סיכוי אחד בעולם שיזרוק את המכתב. אתם יודעים, הוא ייקח את המכתב של ביל גייטס, לך תדע מה הוא שולח לי, אולי רוצה להביא לי מיליונים. מה, אתה דפוק? שאף אחד לא ייקח לי את זה. הוא יחביא את זה באלף חבויים, ואם אין לו בבניין, הוא תופק בדלת עכשיו שכל אחד. אתה יודע אנגלית? קושי העברית אח שלי. אתה יודע אנגלית? פרסי מדוני? הוא אומר, קלטו לך? לא יודע. כל אחד אומר לו משהו אחר. גמר את הבניין, מה הוא יגיד? וואלה, אם בבניין אין, זהו, אז בוא נזרוק את זה לפח, כן? ואם בשכונה אין, הוא יבוא לשכונה הבאה. ואם בעיר אין, הוא יבוא לעיר הבאה. האמינו לי, שהוא לא יעזוב את העולם הזה עד שהוא יפתח את המכתב, מה כתוב פה? הלו, אנגלית, כן, יש, כפרה לך. הוא ינשק אותו. הוא אומר, בחיים שלא נשקו אותי בגלל שאני יודע אנגלית. מה קרה, נשמה? בוא, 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 קרא, קרא. אה, עכשיו הבנתי, ביל גייטס. בוא נראה מה הוא כותב לך. תקשיב טוב, שלא תחסיר מילה, אתה שומע? מילה אל תחסיר. אני רוצה לשמוע הכל. למה, למה אתה כל כך כזה פנאט? יש מילה שתיים, לא. כל מילה, בוא נלך תדע, יש פה איזה צליל של דולרים, תן לשמוע. אומר החפץ חיים, כי המכתב יכתב אלוהים הוא, הקדוש ברוך הוא שלח לך מכתב. הנה הוא. בא בן אדם, מידי, אני לא מבין כלום. לא בשבילי. בוא נלך לשכן, בוא לבית הכנסת. אלא, אלא, לא בנוי, לא בנוי. לא בנוי לזה, לא פנוי, לא בנוי, לא קנוי, לא מנוי. אל תשאל, בלבולי מוח. הלו! זה מכתב, לא מביל גייטס, מהקדוש ברוך הוא שלח לך מכתב. לא מעניין אותך מה כתוב שם? מה? מה כתוב שם? הוא רוצה לדבר איתך, להגיד לך מסר מהבורא, לא כסף. הפרנסה שלך, החיים שלך, הבריאות שלך, ההתנהלות שלך, הבית שלך, הילדים שלך, הכל פה. הפוך בה והפוך בה דקול הבא. אני לא אתגאה שיש לי את ספר הספרים, שאני היחידי שיש לי את ה-GPS האמיתי בעולם, שמדריך אותי ומוליך אותי לכל כיוון, בלתהלכך תנחה אותך. רבותיי, התורה מנחה את האדם. אני לא ירוץ ללמוד אותה. אני לא אשמח בכל מילה ובכל שורה ובכל אות ברש"י ובתוספות וברמב"ן וברמב"ם ובאור החיים הקדוש וממיר ראשוני הראשונים ועד לאחרוני האחרונים. כל מילה. גן עדן עלי אדמות. כי זה בונה אותי ומעצב את הדמות שלי כל פעם עוד ועוד. זה צריך לדעת, רבותיי, יהודי צריך להתגאות ביהדות שלו. בחיים אני לא אתבייש בזה שאני יהודי. אני כל פעם אומר את זה, רבותיי, אמרתי את זה גם ביום שלישי. אני נוסע ברכב לפעמים, ואתה רואה פתאום, יש איזה פקק, ומסכן שיהודי ככה, אתה רואה, ככה נוטים צללי ערב כבר.
יש ככה פקק, ופתאום אתה קולט יהודים שיוצאים מהמכוניות. מסכנים, לא הספיקו את פעמים מלחם, תקעו בפקק. אתה רואה אותם עומדים ככה בצד? אותי הוא מתנדנד. מכוניות טובות וכולם מסתכלים, ואני אומר, השתבח שמך לאל. ויאמר אליי, עבדי אשר בך אתפאר. תראה איזה יופי. הוא לא עושה חשבון לאף אחד. אתה נמצא בעבודה, אני צריך לעשות חשבון למישהו. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, בורא פרי העץ. מה אתה צוחק? מה אתה מברך? תגיד לי שאבא שלך, סלח לי, כן? שאבא שלך ימות, אתה תברך? למה אתה מדבר ככה? סלח לי, שאבא שלך ימות, אתה תברך? בטח, אחי, אני מת על זה. שימו לב בהלוויות, בהזכרות. יש כאלה, כל השנה הוא לא מברך, בא להיראה או בא להימצא. כשהוא מגיע להזכרה, הוא רוצה להראות לכולם שהוא ידען. ברוך אתה, בורא פרי העץ! קלטו שאני יודע. ברוך אתה, בורא פרי האדמה! הוא יודע בזונות! אתה בא לעזור, לא תעזור לי, אני יודע לבד. תנא דבי אליהו. תנא דבי אליהו. למה אתה לא מברך כל השנה? כי אף אחד לא מת. צריך להרוג אנשים שיש דברך, תגיד לי. מה נזכר איתך, תגיד לי? אנשים צריכים למות בשביל שתברך שהכל נהיה בדברו, בורא פרי העץ? שמע, אח שלי, אם תמות מחר, אני אברך העץ, בעזרת השם. תגיד לי, מה, נראה לך העץ? מה אתה מברך עליי, העץ? מה אתה מברך? תברך כל יום! לא יאומן כי יסופר, אני אומר לכם, אנחנו... אם אדם היה עוצר לחשוב, והיה מסתכל עצמו במראה, היה בוכה מצחוק. אני אומר, בוא נה, אני מטומטם ברמות של דברים כאלה. סלחו לי על הביטוי, מטומטם ברמות של דברים כאלה. אני חי בפרדוקס מטורף. פתאום הקדוש ברוך הוא כן נמצא, פתאום הוא לא נמצא, פתאום אני כן מתפלל, פתאום אני לא מתפלל. פתאום כיפור אז הוא מתפלל, פתאום לא כיפור אז הוא כבר לא מתפלל. מישהו מת, הוא מניח תפילין, הוא לא מת, אז שם את התפילין בארון. תגיד לי, מה נסגר איתך? מה נסגר איתך, בן אדם? הכל בסדר אצלך? הולך. ויגבה ליבו בדרכי השם. אני צריך להתפלל, אני מתפלל, אני צריך לברך, אני מברך. ואני לא עושה חשבון לאף אחד. הוא צריך לעשות לי חשבון. אם מישהו היה צריך פה להתבייש, זה אתה. כי מי ששינה כל המשנה על ידו על התחתונה, מי שינה? אתה שינית מדרכי אבותיך, לא אני. אני נשארתי אמיתי, נאמן. אתה שינית. אתה שינית שאתה תתבייש. אתה התחלת ללכת כמו גוי. אני צריך לתת הסבר? למה אתה מברך? למה אתה לא מברך? עד ועד! יש כאלה מתגוננים. לא, אתה יודע, בזמן האחרון, לא יודע, נראה, אני מנסה, אולי אני אתחזק. מה אתה, טמבל? יש כאלה מתנצלים, יד הדודים שלהם, מתנצל. מה, אתה מתפלל? לא, סתם, בקטנה. תגיד, מה, אתה מפגר? בטח שאני מתפלל. למה, אני גוי? למה, אני גוי, יגיד לך הדוד? זה אתה אמרת. אני לא אמרתי. אבל ההלכה אומרת, צריך להתפלל. למה אתה לא עושה מה שכתוב בהלכה? מה זה יהודי? יהודי שכתוב בתעודת זהות יהודי? מה זה יהודי? מה זה יהודי? ספר לי אתה! אני רוצה להבין! אתה אל תעמוד אף פעם במגננה! תחזיר מתקפה! דע לך! דע לך ידידי! ככה יעריכו אותך! אתה תתגונן? אתה תהיה כזה קטן! איך קוראים לזה? ההגנה הכי טובה זו ההתקפה. לא, אני לא מדבר שאנחנו הולכים לריב עם מישהו, אני לא רב עם אף אחד! אבל אל תהיה נחיתי! למה אתה מתפלל? למה אתה לא מתפלל? מה, אתה שם כיפה? בטח. מי מת? היצר הרע. מת. אולי אני אגיד עליו גם קדיש. אצלך נראה לי הוא עדיין חי. אני אמור להתבייש, אני לא מצליח להבין את השטויות האלה. רבותיי, אני לא מצליח להבין את השטויות האלה. מחר מחרתיים תתחתן. מה תביא שיקדש אותך? כומר, קדי, פחה, פח זבל. מי יקדש אותך? ספר לי. זאת אומרת, רב. מה, מה, מה? רב? ליברמן אמר שממש... אולי שליברמן יקדש אותך, מה אתה אומר? ליברמן יכול לקדש כלבים. אולי. לא בני אדם. אדם שבז למסורת ישראל, רבותיי, הוא בושה לעצמו. הוא בושה. אנשים בעולם לא יבוזו לא יודע למי. אתה בז למסורת העם שלך, שאתה נמצא בתוכה. רבותיי, זה עיוות. זה מעוות. וזה כל אחד מאיתנו צריך לדעת.
אני לא מתבייש באף אחד. להתבייש צריך מי שגונב. להתברך צריך מי שעושה מעשים מתואבים. מי שעושה מעשים נעלים, שמתנהג בדרך השם, צריך להתבייש. ויגבע ליבו בדרכי השם. אני הולך אחריך ריבונו של עולם. ורם ישראל, רבותיי, כל האומות לא מקבלים תורה, והיחידים שאומרים נעשה ונשמע זה אנחנו. לנו יש מסלול, לנו יש כיוון, לנו יש דרך. יש גמרא במסכת שבת, תקשיבו טוב לגמרא הזאת, שבוע הבא אנחנו נכנסים לחג שבועות, אחים יקרים. מתן תורה. איי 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 איי, איי רבותיי, דעו לכם, הגמרא במסכת שבת אומרת שרב יוסף בחג שבועות נתלה על הדלת והיה צועק, אילה ואיומה, כמה יוסף איקה בשוקה. אם לא היום הזה, יש מלא יוסף בשוק. יוסף, יוסוף, יוסף, יוסוף, מלא יש. מלא! רב יוסף היה אחד גדולי האמוראים, מפחיד. והוא אומר על עצמו ככה, תדע לך, מה שהפך אותי להיות רב יוסף, זה היום הזה שקיבלנו בו תורה. למה אם אני לא רב, אין לי תורה, אני לא רב, אני אדם פשוט, יש מלא יוספים בשוק. מה הופך אותי אחר מאחרים? מה עושה אותי לרב יוסף? היומה. היום הזה! היום הזה נהיית לעם לשם ולוקח, היום הפך אותי, זה התורה. אז רב יוסף מתגאה, מה הוא גאוותן? אני מתגאה, ויגבע ליבו, היום נהייתי רב יוסף, אני מורם מעם. כן, אני מתגאה בתורה שלי, בטח ברמה הזאת אני כן מתגאה. אני לא אומר מתגאה בחס ושלום ברמה של הגאווה האסורה, זו הגאווה נצרכת לאדם כדי לעמוד על הרגליים, זה מחזיק אותך. והגמרא מספרת במסכת שבת שהיה צדוקי אחד שראה את רבה, אחד מגדולי האמוראים, יושב לומד תורה, והיה ככה מתעמק בלימוד, ואתם יודעים, הוא עשה ככה, הוא לקח את האצבע שלו, שם אותה מתחת לברך, והוא נשען עם הברך על האצבע. עכשיו הוא מתעמק בלימוד להבין, הוא מתעסק בסוגיה חמורה, עכשיו הוא לא שם לב. הברך נורכת לו על האצבע, ויורד לו דם. עכשיו כל הרצפה אדם. אותו צדוקי אומר לרבה, אמא פזיזה, אמ פזיז, דקדמיתו פומייכו לאודנייכו. אתם הקדמתם את הפה שלכם לאוזניים שלכם. מה זה? ברשע, בהתחלה, אבל לכו למשמע. הייתם צריכים קודם כל לשמע, להגיד נשמע ונעשה. תבדקו, אם מציתו, אם אתם מסוגלים, תקבלו, אם לא, לא. מה אתם נעשה ונשמע? והקאטי עדיין, נשארתם בפזיזות שלכם, תראה, נוזל חדם ואתה לא שם לב. אלק, אתם הדתיים. מכירים את המילה הזאת? אתם הדתיים. כאילו מי ישמע, חילונים, אדמורים. אתם הדתיים. מה, אצלכם הכל בסדר? אתה יודע מה, נגיד שאצל הדתיים יש כאלה, בטח שאצל הדתיים יש גם אנשים מדרובים. בטוח, פשוט. למה, מי שדתי אז הוא נהיה אדמור? זה שאצלנו יש, זה עשב שוטה. אצלכם זה ברגיל. אתה הבנת? ברגיל זה להיות משוגע. מי שלא משוגע בעולם החילוני הוא לא נורמלי. הנורמלי זה המשוגע. תשתגע. תעשה שטויות, אז אתה נחשב. אבל אם אתה יורם כזה, אתה יודע, לאף לאף. מה, אתה לא הולך למועדונים? מה, אתה לא משחק סנוקר? מה, אתה לא שוטה? מה, אתה לא מעשן סמים? אז בשביל מה אתה חי? זה תחיה, תחיה אח שלי, תזרום, תזרום. אילה ויומה כמה יוסף איקה בשוקה. היום הזה הפך אותי למישהו אחר. תשמעו מה רבה עונה לו. אומר לו רבה, אתה אומר שאנחנו עם פזיז, נשארנו בפזיזות, ואתם החכמים, הצדוקים, תפארת מדינת ישראל. אמר לו רבה, בוא תקשיב, אהבל, בוא אהבל שלי, בוא אני אסביר לך. תקשיב טוב. ענן, אנחנו, דסגינן בשלמותה, שאנחנו בשלמות, בנאמנות, באמונה באבא שלנו. רש"י אומר, מה זה סגינן בשלמותה? הולכים בנאמנות אחרי הקדוש ברוך הוא, בטוחים שלא ייתן לנו משהו שלא נוכל לעמוד בו. אבא לא נותן לבן שלו משהו שלא יכול להחזיק אותו, אין מצב. מה כתיב גבן? מה כתוב עלינו? תומת ישרים תנחם. זה מה שכתוב עלינו, התמימות של הישרים, היא תנחה אותם, היא תנהל אותם, היא תביא אותם למקום שלהם.
אנ הוא אינשה, הוא לא רוצה להגיד לו אתם, אז הוא אומר לו, האנשים האלה, כאילו מי, הצדוקים, מה כתוב עליהם? וסלף בוגדים ישדם. כשאני קראתי את הגמרא הזאת, כמעט לא הבנתי מילה. מה רב ענה לו? תומת ישרים, סלף בוגדים, אמר לו שתי פסוקים, הסדוקי הזה הסתובב ברע. מה רב אמר לו כל כך חד שהוא לא הבין, שהוא נבהל. תראו כמה צדוקים היו חכמים. שמו מה אני הבנתי בגמרא הזאת. רב אומר לו ככה, תראה, אנחנו הלכנו בתמימות עם הקדוש ברוך הוא. מה כתוב שם? תומת ישרים תנחם. התמימות של הישרים מנחה אותם. אצלנו יש מסילה, מסילות בלבבם. זה מנחה אותנו, יש לנו מסלול, קו ברור וידוע איך אנחנו הולכים. אולי חיים של חרדי נראים שעממים. דברים ידועים מראש. צריך לקום בבוקר, צריך להתפלל, צריך לטול ידיים, צריך לברך ברכת המזון, צריך וצריך וצריך. הוא יודע מה אסור, מה מותר, איפה הוא הולך, איפה הוא לא הולך, מוגדר לו מראש. יש לו מסלול ברור, קבוע. הוא יודע לאן הוא הולך, לאן הוא לא הולך. ברור! לכאורה, שעמם, מוגבל, מצומצם, נקרא לזה. ואילו הצדוקי הזה, קרא לזה אדם שלא שומר מצוות. שוחרר, עושה מה בא לו, מתי שבא לו, איך שבא לו. בא לו, בא לו, בא לו, בא לו, הכל, כל היום הוא יכול לעשות מה בא לו, הכל בסדר. אז הוא פרי, הוא יכול לעוף, הכל בסדר. תשמעו מה רב עונה לו. אנחנו כתוב אצלנו תומת ישרים תנחם, יש לנו קו ברור. קו ברור מוליך אותך בדיוק למקום. יש רכבת, הולכת על המסילה. איך הרכבת נסעת על המסילה? ראיתם פעם אחד בקטר אומר, לא, נראה לי אני אחתוך לתל אביב קצת לכיוון הים. תחתוך. למה תחתוך? יש מסילה, היא לוקחת אותך. תחתוך, לא יודע. אי אפשר להסתובב. הקטר דוחף, יאללה. איפה שהמסלול לוקח, לוקח. התורה לוקחת אותך. דוד המלך אמר בתהילים, חישבתי דרכי ואשיב רגלי לדותיך. גם הייתי חושב לך את המקומות אחרים, הרגליים שלי, איפה לקחו אותי? זה בית מדרש. יש לי מסלול, יש לי ערך לחיים. אמרנו עלינו, נאמר, תומת ישרים תנחם. אצלנו אנחנו יכולים לעמוד במקום, ואנחנו מלאים, יש לנו הכל. תראה מה כתוב עלינו. שראה איש אשר לא הלך בעצת רשעים. ובדרך חטאים לא עמד, ובמושב נצים לא ישב, כי מתורת אדוני חפצו, ובתורתו יגיע יומם ולילה. איך הצדיק? והיה כעץ שתול על פלגי מים, אשר פרי ייתן ביתו, ועליהו לא ייבול כל אשר יעשה יצליח. העץ, רבותיי, תראו אותו, יש לו זמנים מדויקים. יש זמן של שלכת, יש זמן שמתחיל לעלות עלים, יש זמן שמתחילים לצאת ניצנים, יש זמן של פירות, הוא מדויק. יש לו את המים שלו, את החיים שלו. בואי נה, אתה לא בא לעץ, אתה אומר לו, תגיד, לא משעמם לך כל החיים, אתה עומד באותו מקום. ראיתם פעם עץ אומר, וואלה, נראה לי, אני יוצא לתל אביב. יוצא לתל אביב. עץ לא יוצא לתל אביב. עץ יש לו פה את כל מה שהוא צריך. הוא לא צריך אף מקום. איפה שהוא זה הכי טוב. זה הצדיקים. אבל מה נאמר על הרשעים? אומר לו, אבל הלחם, אתה יודע מה נאמר? אומר לו רבה. סלף בוגדים ישדם. אתם יודעים מה זה סלף? סלף זה סילוף, זה שקר. השקר שאתם משקרים את עצמכם. אתם יודעים שאתם חיים בשקר? רבותיי, יודעים רשעים שדרכם למיטה. הוא יודע שהוא חי בשקר, הוא מכיר את האמת, הוא יודע אותה הדק היטב היטב הדק. רק הוא מנסה להתכחש אליה. יש לאדם טבע של התמרדות. למרוד ולהזיז הצידה את מה שבאמת הוא יודע שזה אמיתי, כי לא נוח לו להאמין בזה, כי זה יגרום לו להיות חייב. אז למה לי להאמין? אז אני לא מאמין! מה זה עולה כסף להגיד? לא מאמין. לא מאמין! זהו! וזה זה נגמר. סלף! אתה מסלף, אתה יודע שאתה משקר את עצמך. סלף בוגדים ישדם. אתם יודעים מה זה ישדם? במעמד הר סיני נאמר, כי סקול יסקל או ירו ירא עם בהמה עם איש לא יחיה. אסור להתקרב להר סיני. סקול יסקל. מה אומר התרגום? סקול יסקל, השתדעה, השתדה. ישדם זה, ישליך. שימו לב מה כתוב בתהילים. בהמשך, דוד המלך מסקר בדיוק את מה שאמר הצדוקי הזה. מה אומר דוד המלך? לא כן הרשעים! כי אם כמוץ אשר תדפנו רוח. אבא דרמותה, ראיתם פעם מוץ? יודעים מה זה מוץ, נכון? זה החיטה שמוציאים לה את הקש. אז מה עושים? היו עושים זורה לרוח. אחד המלאכות האסורות בשבת שהיו במשכן. לוקחים את הקלשון, מרימים את התבואה,
זורקים באוויר. החיטה שהיא כבדה יורדת למטה, והקש שהוא קל, מתנופף ברוח. אני אשאל אתכם שאלה. עכשיו יש רוח ואתה רואה את הקש. סלח לי, לאן נראה לך שהקש יגיע? יכול לדעת. הוא יכול להגיע קרוב, הוא יכול להגיע רחוק, הוא יכול להגיע מאוד רחוק. אף אחד לא יודע איפה הוא ינחת. לא כן הרשעים, כי אם כמוץ אשר תדפנו רוח. הוא לא יודע לאן הוא הולך. הוא יוצא מהבית, נכון. הוא יודע לאן הוא הולך? הוא לא יודע. אולי חבר ייקח אותו לפה, אולי לשם. אין לו כיוון בחיים שלו. זרום! הם אומרים את זה בפה שלהם. זרום אח שלי! זרום! מה אתה? אתה לא יודע... אתה מקובע? למה? תזרום, תהיה קל, תהיה משוחרר. אברך שהולך בבוקר לכולל, תהפוך את העולם, לא תוכל להזיז אותו מהמסלול שהוא הולך ללמוד. בוא הנה, תהפך העולם, אלא אם כן זה אונס ולא יודע מה, איזה משהו שהוא פיקוח נפש, בצער גדול וביגון הוא עוזב את הגמרא. אני יודע, אני הולך ללמוד, יש לי תכלית. כל דף גמרא שאני לומד בשבילי זה גן עדן עלי אדמות. כל רש"י, כל תוספות, כל הבנה במערשה, זה לקפוץ באוויר. זה לקפוץ באוויר. אחד יוצא מהבית. שימו לב, תראו מה זה, תראו איזה עולם אנחנו חיים. יוצא מהבית, סתם, אני מספר לכם סיפור שלא היה ולא נברא. אבל זה מציאות חיים. יוצא מהבית, עובר לידו רכב שהוא הולך ברחוב, הוא הולך ברחוב ככה, הוא לא יודע לאן הוא הולך. אתם יודעים, כזה מחפש את עצמו, לא יודע, אולי יפגוש את העבר ההוא. זורם, בוא נראה לאן החיים ייקחו אותי. החיים ייקחו אותי. אולי אתה תיקח את החיים. החיים ייקחו אותי. עוצר לידו רכב, פאפ! שלום, מה שלומך? כבוד הרב, כן. אולי תבוא לבית כנסת לשיעור? חצי שעה, 20 דקות שיעור במנחה. איפה זה? שימו לב כמה שאלות. איפה זה? כנסת זה וזה. איפה זה? כן, איפה זה? תעלה, אני אקח אותך באוטו. רגע, רגע, רגע. כמה זמן השיעור? 20 דקות. ואחרי זה מנחה? כן. כמה זמן זה מנחה? 20 דקות. ואחרי זה מה? עוד שיעור קטן. ואחרי זה? ערבית. ומה, מה, מה נותנים שם? יש תה, יש קפה, יש זה. שימו לב כמה שאלות. ו 700 שאלות, בסוף מה הוא אומר? הרב, תתקדם, אני אבוא אחר כך. הוא בא? הוא לא בא. שימו לב, רבותיי, סיטואציה שנייה. הוא הולך ברחוב, עוצר לידו אותו, פאפ! מומו! כפרה עליך, עלה! לאן? עלה! הוא עולה? באבו אבו הוא עולה. הוא שאל שאלה? לא. שתי דקות הם בדרך לאן? לאן אתם נוסעים? זרום לשמה. אמרנו, נראה כזה, כנראה אילת. אבותיי, הוא עולה עד אילת, בלי לישון, בלי קושיות, בלי תירוצים, בלי בגדים, הוא לא מוכן, הוא יישא. כמות אשר תדפנו רוח. אין כיוון. זרום. זה המציאות. אבותיי, אני שואל אתכם שאלה, אין לי על מה להתגאות בזה שמישהו נתן לי פה GPS לחיים ואומר לי, תשמע, זה מתאים לך, זה לא מתאים לך, זה ראוי, זה לא ראוי. למה אני צריך ללכת להגיע לשם ולהגיד, וואלה, בשביל מה באתי עד פה? בשביל מה? למה? למה אני לא יכול להגיע למצב שאני אעריך באמת את אותו מסלול שנתן לי הבורא? למה שאנשים מהצד יסתכלו עליי כנחות? אני אראה להם שאני גדול. אנשים האלה צריכים לדעת, רבותיי, שכל מי שעוסק בתורה הוא מלך, מן מלכי רבנן. אם יש מלכים בעולם, רבותיי, זה אותם תלמידי חכמים, אותם גדולי תורה. אלה המלכים האמיתיים. אני אמור לתת למישהו הסברים או התנצלויות על זה שאני מתפלל, או על זה שאני לומד תורה, או על זה ש... מה העניין? לא הבנתי. זה שצריך להתנצל, זה אותו אחד שלא לומד תורה. זה צריך להתנצל, זה אותו אחד שלא הולך להתפלל. זה צריך להתנצל, זה אותו אחד שלא מניח תפילין. לא זה שמניח, לא זה שמברך. אתה צריך להתבייש שאתה עושה את זה רק בשביל האינטרס שלך, רק אם אבא מת או סבתא מתה, אז אתה מברך. לא! אתה צריך להתחיל לחיות כמו יהודי ולהבין שיהודי זה לא דיבורים ולא ברבורים. זו מציאות חיים. אם הם מסוגלים להתגאות, רבותיי, אנשים שעושים את כל העיוותים של העולם מסוגלים להתגאות, בוודאי ובוודאי שאנחנו פי מיליון צריכים להתגאות.
אם הם מסוגלים להתגאות, רבותיי, אנשים היום שעושים את כל העוול של העולם, הזוי, מסוגלים להתגאות. אם ליברמן היום עומד ומתגאה שהוא הצליח להפיל את הממשלה, והוא מתגאה שהוא עקבי בדרך שלו, באיזה דרך אתה עקבי? אני מכיר גנב אחד שהוא מאוד עקבי דווקא. יש גנב אחד מאוד עקבי. אני מכיר רוצחים עקביים. הוא מאוד עקבי. מה זה? עקביות על מה? אני מכיר נרקומנים עקביים מאוד מאוד. מה זה עקביים? חבל לכם על הזמן. הם מזריקים, חבל על הזמן. בעקביות. עקבי. אז מה, בכל דבר עקבי? יש דברים שצריך לעצור אותם ולנטוש אותם. יש אנשים, אני מכיר אותם, עקביים מאוד מאוד בבקבוקי הארק שלהם. כל יום הוא עקבי מאוד. הם יושנים עם בקבוק, קמים עם בקבוק, ועליהם נאמר, נעל אבוק. כל הזמן בקבוק בתוך המוח שלו. אבל הוא עקבי. זה קוראים עקבי? זה בן אדם לא נורמלי. זה בן אדם שלא מסוגל להשתלט על עצמו. לא כל דבר קוראים עקבי. עקביות, רבותיי, זה אדם שעושה משהו באמת טוב, באמת מועיל, באמת שווה. אני אומר לכם, כשאנחנו מתקדמים לעבר מתן תורה, כשאנחנו מתקרבים לעבר היום הגדול שהופך אותנו לעם, דעו לכם, אחד הבסיסים הכי גדולים כדי לקבל תורה, זה לדעת לא להיות נחיתי. מה אתם? אתם חושבים שסתם כשעם ישראל אמרו נעשה ונשמע, בואו מלאכי שרת ושמו להם שתי כתרים, אחד כנגד נעשה ואחד כנגד נשמע? אתם המלאכים האמיתיים, קחו שתי כתרים, לא כתר אחד. מלאכים של העולם הזה, מלאכים של העולם הבא. שתי כתרים מגיע לכם. הגוי יכול להגיד לך איך הקדמתם פה לאוזניים, אבל אנחנו המלאכים נגלה לך את הסוד. אתם התנהגתם כמו במלאכי שרת, והקדוש ברוך הוא שואל, מי גילה רזה לבניי? מי גילה רזה לבניי? מלאכי השרת משתמשים בו, גיבורי כוח, עושה דברו לשמוע בכל דברו. קודם כל עושה, אחרי זה לשמוע. אז כל אחד צריך לדעת. אנחנו, יש לנו כתר, אנחנו מלאכים. אנחנו נמצאים ברף העליון. לנו אין בכלל, חס ושלום, חס מלהזכיר, במה להתבייש? יש לנו במה להתגאות, יש לנו מה למכור. רבותיי, לעולם החילוני היום לא נשאר מה למכור. מה הם מוכרים? את דודו ופרוק? מה יש להם למכור? ספרו לי. כמה שאנשים ישירו שירים יותר מתועבים, כמה שעשו מעשים יותר מכוערים, זה מה שעושה את האדם לוואו. כמה שאנשים יעשו דברים הכי מכוערים, הם נעשים גאווה, מצעד הגאווה, אתם מבינים? אין להם כבר מה למכור, אמינו לי. נגמר, נגמר, נגמר. אין, סגרו את החנות. אין מה למכור, אין סחורה. רבותיי, התורה, כי טוב שחרח משחר כסף. כל חפציך לא ישבו בה. אם יש בעולם היום מסחר גדול, זה המסחר שיש בלימוד התורה שלנו. זה אין כמוה בעולם. האדם יושב בשקלה בתריה. מסע ומתן של הלכה, שאלות ותירוצים, ומהלך של גמרא, ולימוד ההלכה, ועד לחקר ההלכה, ועד למעשה, עד פרטי המעשה הקטנים ביותר. כן, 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 כן. כמה אנחנו לומדים ולומדים, ועדיין לא התחלנו. שימו לב בתורה שלנו, רבותיי. איך קוראים לרב גדול? שימו לב, מרן הרב עובדיה. אפשר להכיל בראש מה זה היה האדם הזה. הוא מספר סיפורים, הרב היה מספר סיפורים. אתם יודעים כמה ספרים? זה לא נתפס בראש כמה ספרים הוא ידע. עכשיו, הכי מעניין זה שבכל ספר הוא קרא גם את הקדמה שלו. הוא זוכר מי המחבר, מי האבא שלו, מי הילדים שלו, באיזה שנה הוא חי, עד איזה שנה הוא נפטר. זה לא יאומן כי יסופר. הוא מספר לך שבזמן של אותו רב שהיה בספר הזה, מלאך המלך פלוני, הוא אומר לך את השמות של הגויים האלה. מי זה היה המלך? מי היה הבן של המלך? מתי המלך מת? אפשר לזכור את כל זה, ריבונו של עולם. איך אפשר לזכור את כל זה? בזמנו היה הגנרל זוריץ'. אתה זוכר זוריץ', הוא זוכר זוריץ', מוריץ', מי היה, מי חי, מי מת. לא יאומן כי יסופר. הרב עובדיה, רבותיי, זה משהו שלא נתפס ניתן לתפיסה בדור שלנו, זה לא נתפס. ועל הרב עובדיה, תשמעו מה אומרים, בואי נראה, הרב עובדיה, תלמיד חכם גדול. תלמיד? תגיד, אתה השתגעת? מה תלמיד? מי למד אותו? כל רב בעולם קוראים לו תלמיד חכם. תלמידי חכמים רבים שלום בעולם. על מי דיברו שאמרו תלמידי חכמים רבים שלום בעולם? רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, כולם נקראים תלמידי חכמים. למה? כי כל החיים שלהם שהם חכמים, הם יודעים תמיד עדיין צריכות ללמוד. תלמידי חכמים, כי התורה לא נגמרת. אין דבר כזה, הרב עובדיה גמר את כל התורה כולה.
הרב עובדיה עליו השלום פעם אמר לבן שלו, ראשון סיפר איתי, סיפר לי, אומר, הבן שלו אומר לו, אבא, תבוא איתנו, יש זה, יש בר מצווה. אז הוא אומר להם, אני צריך ללמוד. אני צריך ללמוד. מה אתה רוצה שאבא שלך ימות עם הארץ? הוא אומר לו, מה אתה אומר לי לבוא לבר מצווה? מה אני אעשה שם? אז הוא אומר לו, אבא, תראה כמה ספרים כתבת, מה עם הארץ? אבא, תראה. אבא, כל התורה. אמר לי, אתה רציני? אני אפילו את ההתחלה עוד לא התחלתי. אני עוד לא התחלתי את התורה, ואתה אומר לי שאני למדתי, עוד לא הספקתי כלום. תלך, תלך, תלך. הרב עובדיה בחתונות של הבנים שלו, היה גומר את החופה. אנשים באים ורוצים לראות את היד של אבי החתן, אבי הכלה. איננו, איפה הוא? חיפשו אותו, מצאו אותו בחדר אחד. יושב לומד. אבא, חתונה שלי. הוא אומר, מה אתה רוצה ממני? התחתנת כבר, לא? לא רוצה שאני אעשה. עכשיו תן לי ללמוד. אתם קולטים? הוא נקרא תלמיד חכם. תלמיד. כי אף פעם לא גומרים להיות תלמידים. אנחנו צריכים לדעת, אנחנו צריכים להתגאות. יש לנו הרבה במה. אנחנו לא צריכים להתבייש באף אחד. אין לנו סיבה להתבייש, אין לנו סיבה להתגאות. מי שצריך להתבייש, רבותיי, אותו אדם שמתבייש ביהדות שלו, הוא צריך להתבייש. אותו עיוות, שיש לו עיוותים בראש, שהוא חושב שהתורה שלנו זה סיבה להתבייש, הוא צריך להתבייש. אנחנו לא צריכים להתבייש מאף אחד. אנחנו צריכים ללכת עם האמת שלנו עד הסוף. ולקרוא לכל העולם כולו, לבוא לעבוד את הקדוש ברוך הוא שכם אחד. יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לכה תכרע כל ברך תשמע כל לשון. על ידי לומדי התורה מתפשט בעולם האור של התורה. כל אחד מאיתנו צריך לדבק בתורה. לקראת חג מתן תורה, כל אחד לקבל על עצמו יותר לימוד תורה. יותר השקעה בקיום המצוות. לא להתבייש מאף אחד. בשום פנים ואופן, רבותיי, אין להתבייש. יש לי ללכת ולאדרבה תמיד להראות לכולם. כן, זה אנחנו, זה התורה. עם ישראל זה התורה, זה המצוות. זה אין עם ישראל ומעלה בתורותיה. יהיה רצון שנזכה באמת להתחזק בתורה. מירת שמיים תאורה. לעלות ולהתעלות מעלה מעלה. נזכה לראות בגאולה שלמה במהרה בימינו. אמן ואמן.